אנחנו במערת שבו אחים, לא רחוק מצומת שבט אחים, אין פה נטיפים, גם לא נראה לי שיש פה עוד אלפים, יש פה ג'יפאים נחמדים, שלא נצלם אותם. רגע, איפה הרובה פה למעלה? הנה, פה יש הרובה למעלה, זה נפתח לבד, זה טבעי כנראה, הפתח. יש פה שורשים, פתח טבעי, מישהו שתה פה ולקחת בקבוק, לא לקחת בקבוקים איתו, קח שני... חבר'ה, לקחת לבקבוקים איתנו, לא יגידו שישארנו פה תינופת. תביא, אני אקח מפח של צפי. אה, של צפי, טוב מאוד. אם לא, ניתן לקושי שלי. יש פה תאנה, רוב המערות תחת תאנים. זה במקרה או לא? בשם המערה, שבו אחים. ואנחנו בטיול, הכנה של שביל הסנהדרין לחנוכה. זה לא חלק מהמסלול, אבל... שבח לאל, תביא. שבח לאל. חבר'ה, אתם לא מבינים? איפה הרקסטון? איפה הרקסטון? לא, תדעני. הנה, גם הרקסטון הגיע לפה, ספי. גם הרקסטון הגיע, ומי שומר על הרקסטון? אחרי שהוא נמרח כזה קצת. הרוביקון שומר עליו. קיבצתי אותו. מה קורה עכשיו? קיבצתי אותו, כדי שאני יכול לעבור. שיש לי עוד רוביקון. חבר'ה, הרוביקון הגיע עד הלום. ומי שלא ראה פה מול... תראו מה יש פה.